מאוד משיבה לופה. רגילה, את שומעת פה קונצרט? כן, וגם הילדים האלה משתתפים בקונצרט. בואו נשמע כמה דקות, מה קרה? זו התקופה של האופן. הם לא שומעים, יש פה אקטימות כזו של קירות. Thank you.
של שכפים קטנים. רואי מה. אין קטנים. Thank you.
I don't want to go in there and miss half an hour, but I'd rather come to another performance instead. I'm